שיר המעלות אל אדוני בשרת לי קראתי ויענני. אדוני יציל נפשי משיבת שקר מלשון רמיה. מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמיה. חיצי גיבור שנונים עם גחל רתמים. אוי לי כי גרתי משל שכנתי מה עולה כדר. רבן שכלל עליו שם שונא שלום. אני שלום בכי אדבר עמה למלחמה. שיר למעלות תשא עיני להרים מאין יבוא עזרי. עזרי עם אדוני עושה שמיים בארץ. אל ייתן למות רגליך אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומרך אדוני סלך על יד ימיניך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע ישמור את נפשך. אדוני ישמור שאתך ובואך מעתה ועד עולם. שיר המעלות לדוד שמחתי באומרי לי ואת אדוני נלך. עומדותי רגלינו בשערייך ירושלים. ירושלים הבנויה כעיר שחובר עלי יחדיו. ששם עלו שבטים שבטיה עדות לישראל להודות לשם אדוני. כי שם ישבו כיסאות למשפט כיסאות לבית דוד. שאלו שלום ירושלים ישליו הבית. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך. למען החי ורע ידבר אנא שלום בך. למען בית אדוני אלוהינו אבקשה טוב לך. שיר המעלות אליך נשאתי את עיני יושבי בשמיים. הנך עיני עבדים אל יד אדונם כעיני שפחה אל יד גברתה. כן עינינו אל אדוני אלוהינו עד שחוננו. חוננו אדוני חוננו כי רב שבענו בו. רבת צבע על נפשנו עלה השננים אבוז לגיונים. שיר המעלות דוד לו לאדוני שלנו יאמרנה ישראל. לו לאדוני שלנו בקום עלינו אדם. אזי חיים בלעונו בחרות אפם בנו. אזי המים שטבונו נחל עבר על נפשנו. אזי עבר על נפשנו המים הזדונים. ברוך אדוני שלא נתננו טרף לשניהם. נפשנו כציפור נמלטה מפי יוקשים. אפה נשבר ואנחנו נמלטנו. עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. שיר המעלות הבוטחים באדוני כהר ציון לא ימות לעולם.
ירושלים הרים סביב לה ואדוני סביב לעמו מעתה ועד עולם. כי לא ינוע שבט הרשע על גורל הצדיקים, למען לא ישלחו הצדיקים בעוולתה ידיהם. היטיב אדוני לטובים ולישרים בליבותם, והמתים על כלכלותם יוליכם אדוני את פועלי אבן. שלום על ישראל. שיר המעלות בשוב אדוני שבציון היינו כחולמים. אז ימלא שחוק בינון שוננו רינה, אז יאמרו בגויים הגדיל אדוני לעשות מלך. הגדיל אדוני לעשות עמנו היינו שמחים. שוב אדוני שביתנו כאפיקים בנגב. הזורעים בדמעה ברינה יקסורו, הלוך ילך ובכון עושה משך הזרע, בו יבוא ברינה.